עכשיו המקורבו. אחלת כהן התחבית. יש עם שוערם, זה סבנו של השוער בעולת עוז איסו. נכן של סכן. מוקלט. סקרבי מסווה. סך איזה. זאת אחרי ניגבית שלה. קיימת, כי חופת כה. צבי די. צבי בנות כה. מובה דיי חוכדת, רובי בנדי פירס, צריכה לי לעצודה. הרמודיס, הרמודיס. חירסי בר הרמת, לשואר המססרו את הבירס. ארת הדילס רובר צ'רטה בידה מוין דומה לסקראבי צ'אבי סמנצות אהופה איזה צ'יני סקראבי איך אבי אחלה סקראבי אני אך איתך אחור עד ראשי מקס מה פדי ארם צ'אלו זה סגי פירס רובי בנדי דבן ביס שוא פרוצס שיגע צ'אלה צ'אלה רוגון מועס צ'אלה როგორ მოახერხა ზუსტად აი ბოლომდე ბოლოში ვცივარ ზუსტად 20 წუთია ისე მომეშალა ნერვები როგორ ვეღარ წინძრევი უკვე სიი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 ი
წაგისას კა აქ ჩამეძინე ბანგონი აბრო აგავაკეთო შენ შეგეძინება